אני מבינה עכשיו מה זה אופציה, מה ההבדל בין אופציה קול לפוט, מה ההבדל בין חוזים עתידיים לחוזים רגילים. זה באמת להבין את היצרן, שזה בעצם הבורסה של המוצרים, של האופציות, איך אפשר לשלב אותם בתיק ההשקעות כהגנה, ולא כמינוף, כלא כספקטולנט, אלא כמנהל השקעות, איך להגן על תיק ההשקעות שלי. חידוד כל נושא הפיוצ'ר והחוזים העתידיים בבורסה. הקורס עצמו היה מאוד עשיר, מלא חומר, מאוד איכותי, המרצים היו מעולים. קורס ברמה מאוד מאוד גבוהה, אין אקדמית, אין פרקטית. הדגמות שנתנו לנו בתרגילים, שמתוכם יכלנו לקחת דברים ולהשתמש בהם ביום יום. מה שהביא אותי להשתתף בקורס זה צורך ברכישת ידע באופציות וחוזים עתידיים, כי זה בעצם מה שאנחנו עושים בעבודה, וזה הידע שהיה חסר.